נושא של טריטוריאליות בעצם, על מנת להבין את זה בצורה הכי פשוטה, זה כל מה שכל מדינה עושה וכל עיר עושה כשהיא עוסקת במרחב בעצם, זה למלא את המרחב בתכנים. יכולים להיות תכנים חברתיים, זה תכנים מגוונים גם, תכנים חברתיים, כלכליים, גם תכנים של סמלים. לדוגמה, בכביש חוצה ישראל, אנחנו רואים שהשר כץ שינה את השמות מערבית לעברית, אז כבר לא נראית הוואדיות לאורך הכביש בשמות הערביים, הוא שינה את זה לפני שנתיים, אז זה שינוי גם סמלי. בטריטוריאליות של ישראל אנחנו יודעים, אפילו מחלקת את האזרחות לפי טריטוריאליות, אז יש לנו את החלק של ירושלים המזרחית, ויש לנו את החלק של לא ירושלים המזרחית, ויש לנו רמת הגולן, ויש לנו את הפליטים, ויש לנו יש לנו את העולים, יש לנו את הזכות לעלייה מלידה של כל יהודי וכולי וכולי. אז הטריטוריאליות בעצם שמה כל מיני תכנים במרחב הזה. אני רוצה לדבר על שתי טריטוריאליות, על הטריטוריאליות של ישראל בכלל, ולנסות להבין איזו מין השללה היא מייצרת. השללה של עצמה בעצם, נגשן של עצמה. התמונה הזאת שאנחנו רואים, זו תמונה עדכנית ממרחב של חיפה, ואדי סליב, שנהרס כמעט כל יום. יש לנו, זו השכונה היוקרתית בפלסטין עד 48, זו השכונה היוקרתית, אולי מתחרה בה עוד שכונה אחת בירושלים המערבית, שהיא הייתה בבעלות פלסטינית, אבל זו השכונה היוקרתית בעצם. פה יש את הארכיטקטורה הפלסטינית שאף אחד לא דיבר עליה, פה יש את הארכיטקטורה הממשית הפלסטינית, מעמד ביניים פלסטיני שהתהווה וגבוה שיגר. עיריית חיפה הורסת, עם המנהל הורסים מדי פעם את המרחבים האלה. הבאתי אותה להראות את הכמות הזאת בלב ליבה של חיפה המזוהמת. אנחנו רואים אפילו את הטרקטור של ההרס עולה מדרגות למעלה, על מנת להרוס כל מה שנשאר בעצם מהטרסס של הפלסטינים. זו בעצם הטריטוריאליות ברמה המטאפורית והמעשית של ישראל. ברמה התיאורטית, בנושא של השללה, המדינה בעצם, המדינה, כל מדינה בעצם יש לה conceptions, יש לה תפיסה של איך היא צריכה לייצר את המרחבים שלה, לבריטניה וארצות הברית וישראל לכל אחת, ולמצרים וירדן, לכל מדינה יש לה את התכנים, יש לה את התפיסות. אחרים ניו מרקסיסטים ומרקסיסטים יגידו יש את האידיאולוגיה של הסטייט, אני אגיד יש conceptions, שזה קצת יותר לרכך את זה, על מנת שלא להתנגש עם אנשים אנטי בתפיסה הזאת של הניו מרקסיזם, אבל זה state conceptions, איך המדינה בעצם תופסת את זה. ולמדינה יש פרקטיקות בעצם, פרקטיקות מרחביות, ולפני במושב הקודם פרופסור ג'מאל דיבר גם בעצם על הטריטוריאליות במובן הפרקטיקה המשפטית, גם כשהזכיר את חוק הלאום וחוקים אחרים. כלומר הפרקטיקות, אני מתמקד כאן בפרקטיקות הממשיות, הפרקטיקות המרחביות בעצם, והפרקטיקות האלה מייצרות מרחבים. Social Special Spaces, כלומר זה בקצרה ממש, ואני אעבור מהצד קצת התיאורט הזה. בעצם המדינה, תוך התפיסות שלה והפרקטיקות, היא מייצרת בעצם מרחבים. מה שאנחנו רואים היום בישראל, זה תוצרים של מרחבים שהמדינה יצרה תוך ידי הקונספציות והפרקטיקות שלה. על מנת לבדוק את הפרקטיקות בישראל, מה שעשיתי, מצוות שלי, לקחתי כל התוכניות הלאומיות בישראל, כל התוכניות, תוכניות מתאר לאומיות, ארציות, כולן, ולקחנו את כל התוכניות המחוזיות, כולן, ולקחנו כל התוכניות של ירושלים, 100% מהתוכניות בירושלים המערבית והמזרחית, לקחנו תוכניות מהגולן, לקחנו בעצם המון המון תוכניות שנוגעות לדבר הזה, וניסינו שם לבדוק איך המדינה תפסה את המרחב הזה. גם תוכניות, לקחנו תוכנית אחת מרתקת, שאני אציג אותה כאן, שקשורה בגדה המערבית, בנושא של התנחלויות. אני אציג אותה עוד דקה. תוך כדי כל התוכניות האלה, הלכנו וחיפשנו מה התפיסה של המדינה, ומה הפרקטיקות של המדינה, ומה המדינה בעצם ניסתה ויצרה בסופו של דבר. הטיעון המרכזי שלי, נכון שמדינת ישראל יצרה מרחבים, ערים, יישובים, הפקיעה קרקעות, שינתה שמות, נכון, השתלטות טוטלית, חיסלה טוטלית את הגיאוגרפיה הפוליטית הפלסטינית ואת הגיאוגרפיה הממשית, הגיאוגרפיה הממשית הפלסטינית, עד כדי שאנחנו עדים ל-end of Palestinian geographies,
אבל בו זמנית היא יצרה את ההשללה של עצמה, את ההשללה בעצם של איך היא רצתה לראות את המרחבים האלה מתפתחים בסופו של דבר, איך היא רצתה לראות את המדינה הזאת מתפתחת לאורך זמן. היא עשתה השללה למדינת ישראל כמדינה יהודית במו ידיה תוך כדי הפרקטיקות האלה. ואני אתן עכשיו דוגמאות בעצם, לפני הדוגמאות ממש במודל כזה מהיר קצר, איך המדינה מהתוכנית הראשונה של ישראל שנקראת תוכנית אריה שרון, שבן גוריון בישיבה הראשונה של הממשלה 48 ביקש מאריה שרון לעמוד בראש צוות שכלל 187 אנשי מקצוע, אמר לו תתכנן את הארץ, הארץ ריקה, אני שונא ריקנות, לא רוצה לראות ריק בארץ, תמלא את זה, תמלא את זה בספר, בגבולות, ובין היתר המשפט המפורסם שלו, פיזור מהיר, מואץ ומאוזן בחלקי הארץ כולה, כך הוא רצה לראות את היהודים יושבים בכל מקום, והמטרה המרכזית שהייתה באותה עת היא למנוע חזרת הפליטים הפלסטינים ולייצר מדינה סטייבל. אז התייחס למדינה, לכל המרחבים האלה כריקים, והוא רצה מדינה יהודית. מהתוכנית הראשונה אנחנו רואים שהוא רצה, ומדינת ישראל ממשלתו רצו מדינה יהודית, בכל התוכניות שבדקנו, כל הזמן, אף פעם, לא ראו את האוכלוסייה הפלסטינית כקיימת. כך התוכניות, נראה לכם תוכנית בנגב, אין אוכלוסייה בנגב, אין צפת היא לא ערבייה, דבריה אין לה זכר לערביות שלה, רמלה, לד, כלומר, בכל המובנים האלה, יש ריקנות, יש לק, יש חוסר של כלום, יש וויד, אין אנשים פה וצריך למלא את זה מהר מהר. זה התחיל נכון בתוכנית הראשונה 48-51, התוכנית התחיל לממש אותה ומומשה בשנת 90 עד תום. הרעיון של מדינה יהודית הוא מרכזי, והיחס לאינדיג'נס פיפול, לפלסטינים שהם פה בעצם, הוא יחס של מתנגד, יחס של של סכנה. ואז אנחנו, תוכנית שאושרה ב-2006 או 2005, לא זוכר, תוכנית מחוז הצפון, תמ"מ 2 תיקון 9, הפתיח של התוכנית נעשתה בטכניון, אבל אני אסתיר את זה, בפקולטה שלי, בפתיח שלה הערבים הם סכנה דמוגרפית. זה הפתיח של תוכנית שאושרה, ועברה ממשלות של שמאל וימין, ואושרה, אפילו לא זוכר, אין צורך לזכור איזה ממשלה הייתה לפני 10 שנים. התוכנית אושרה ויצרה בעצם, כך התייחסה למרחב הצפוני, 52% מערבים מהמרחב הצפוני הם ערבים, אבל התייחסה אליו כאל סכנה דמוגרפית. לכן כל הפיתוח הכלכלי, הטריטוריאלי, הקמת יישובים, הכל, וזה נמצא בספיישל פרקטיסס, הוא בא תחת הקטגוריה הזאת. ליד זה גם פרקטיקות של הכרזה על שטחים כירוקים, ואחר כך מחליפים את זה, הכרזה על שטחי אש, ואחר כך מקימים יישובים. מצאנו שבשטחי אש, איפה שהוכרזו שטחי אש, יש שם יישובים והתנחלויות, כל מיני פרקטיקות כאלה. אבל התוצרים הסופיים בעצם, התוצרים הסופיים שהמדינה יצרה במו ידיה, זה שיצרה שני מרחבים של יהודים נטו, מרחבים של ערבים נטו, וזה מה שהתכוונה בעצם, יצרה בעצם מרחבים צבאיים רחבים מאוד, ויצרה מרחבים לא פורמליים של הערבים ולא, ו-unrecognized, כלומר לא מוכרים אפילו. כך לדוגמה, בנגב יש לנו כ-40 יישובים בלתי מוכרים, יש לנו כ-80,000 אנשים גרים ביישובים בלתי מוכרים בנגב, באום אל-פחם יש לנו 90% מהמבנים הם בלתי חוקיים, כ-10,000 מבנים. בעוספיא ודאליה, יישובים שהרוב שלהם המוחלט הם תושבים ערבים דרוזים, 7,000 בתים בלתי חוקיים. ירושלים המזרחית, 25,000 מבנים בלתי חוקיים. כ-85-90% מהפלסטינים מתגוררים במבנים האלה הבלתי חוקיים, שמשלמים ושומע סובלים את זה כל הזמן. אבל כשהם מתייחסים למה שהמדינה בסופו של דבר יצרה, שלא התכוונה, יצרה בעצם binational spaces, מרחבים דו-לאומיים, מרחבים דו-לאומיים שהופכים את הפתרון הפוליטי לבלתי אפשרי. הקמת מדינה פלסטינית ליד ישראל, זו בדיחה הכי רעה בעיר, זו ממש בדיחה, אין לה תוקף. כשאנחנו רואים את המרחב, אין לה תוקף.
זו בדיחה, למרות שאני הייתי חסיד, כשהייתי ילד קטן הייתי חסיד הרעיון הזה, אבל היום אין לזה תוקף כי ישראל לא השאירה לו תוקף. הדבר השני בעצם, גם יצרה מרחבים חדשים, למרות שלא רצתה, מרחבים של ערים חדשות שהן ערים by national cities, כמו נצרת עילית, זו עיר שהוקמה, בן גוריון הסתובב באזור נצרת ואמר, מה זה ב-56? אני מסתובב במדינות ערביות? איפה היהודים פה? ואז החליטו להקים שכונה שנקראת נצרת עילית, שהתפתחה לעיר, הרעיון שלה לייהד את המרחב שם, דליל האוכלוסין היהודי, והעיר הזאת כתוצאה מהמרחבים המצומצמים של הערבים שמחזיקים היום רק בשניים, היישובים שלהם מחזיקים ב-2.4-5% בכלל רק מקרקעות המדינה, בגלל המחסור הזה אנשים התחילו לעבור בעצם, לעבור להגר לנצרת עילית, לכרמיאל. היישובים היהודים שהוקמו על מנת, לייהד את המרחב, הפכו בעצם יעד מרכזי של הגירת ערבים למרחבים האלה. בעיקר היום כ-30-35% מתושבי נצרת עילית הם ערבים, כרמיאל כנל וכל מיני יישובים. זו השללה, בעצם המדינה רצתה לייהד, אבל המדינה חושב, כשאומרים בערבית, אם תפתחסב ולבן בחסב, גם, כלומר, ולמה זה קרה בעצם? למה השללה הזאת קורית בעצם? כי היא מבוססת על אי צדק טוטלי. על מדיניות של, לפי הגזע, שמדירת הערבים טוטלית, מדיניות של גזע בעצם, מדיניות לא, אין בה שום צדק, לא מבוססת על צדק, כל עוד היא לא מבוססת על צדק, היא יצרת ההשללה של עצמה. בוא ניקח עכשיו כמה דוגמאות, זה מ-48, המרחב הריק, ואחר כך מה שנעשה באשקלון, בבית שן, שכל התוכניות לא התייחסו למרחבים הקיימים, פשוט מאוד, בכל היישובים הפלסטינים שהתקיימו לפני 48 נחשבו לאחר מכן כיישובים, ערי פיתוח חדשות, בית שאן עיר פיתוח חדשה, רמלה וכל הערים האלה, וההשתלטות הייתה טוטלית. במרחב של הנגב, וזו הסוגיה של פראוור, היא ממשיכה הסוגיה איתנו כל הזמן, זו מרחב תוכנית מחוז הדרום למשל, איפה שיש לנו בירוק, מה שאתם רואים בירוק, זה כל היישובים הערבים הבלתי מוכרים, אבל תראו מה התוכנית בעצם עושה, זו דוגמה אחת לתוכנית במרחב הדרום. התוכנית מחוז הדרום בעצם כותלת את כל היישובים, לא משאירה אפילו יישוב אחד להכרה, טוטלית, ומאשרת תוכנית בעצם של שדות עופה, יישובים יהודים, ערים יהודיות חדשות, כל מה שנרצה במרחב של הנגב, אבל בעצם לא נשאר כלום שם. והמדיניות הזאת יצרה בעצם גם מרחבים, גם יצרה תודה, מרחבים של, למשל זה מרחב הצפון, באדום אנחנו רואים יישובים ערבים של עוני, המדיניות הזאת יצרה exclusions אדיר בין מרחבים עשירים יהודים למשל בצפון, למרחבים מאוד מאוד עניים בדרום, גם כן אותו דבר אגב בירושלים המזרחית, מה שאנחנו רואים כאן זה לירושלים המזרחית ומזרחית לה, ובכחול מה שאנחנו רואים זה ההתנחלויות יהודיות במזרח ירושלים, ואנחנו רואים שההשתלטות מעבר לקו הירוק היא טוטלית, ישראלית טוטלית, גם בירושלים המזרחית היום יש לנו 43% מהתושבים הם יהודים במזרח העיר, וגם משהו קרוב ל-70% מהקרקעות הם של התנחלויות. המרחבים ה-by-national geographies, מה שהזכרתי אגב, זה למשל המרחב של נצרת, נצרת עילית, אי אפשר להבחין את איפה אנשים גרים, בעצם זה כבר מרחב אחד, by-national space או city, גם כן בירושלים המזרחית, מה שאנחנו רואים מזרחית זו שכונה יהודית, מערבית אנחנו רואים את השכונות הפלסטיניות, גם כאן אי אפשר להבחין, אי אפשר להפריד, זה כלומר הסיפור הזה הוא בעצם נגמר. הסיפור הזה של שצהל מחזיק בעצם בקרקעות ואחר כך מקימים עליהם יישובים, מה שמקווקף כאן זה נושא אדיר של, תארו לעצמכם כ-50% מהקרקעות של ישראל נמצאות במישרין בידי צהל, ויש לו מערכת תכנון נפרדת שלא קשורה במערכת האזרחית. זה מה שנקרא, אני אסיים בשתי מפות, כשאנחנו מסתכלים על המרחב, אחת השאלות שאני שאלתי את עצמי, ומאוד בדקנו את זה לקראת הכנס הזה, אמרנו כמה יישובים אני, יוסף ג'בארין, לא יכול לגור בהם בישראל? כמה יישובים?
אמל ג'מאל לא יכול לגור, או חנה סוויד לא יכולים, או עינייה, לא יכולים לגור בכמה יישובים בישראל. וכמה יישובים אפשר לגור בארצות הברית? באפס. באוסטרליה, אפס. בישראל אסור לי לגור בתשעה, 904 יישובים. יש בהם ועדות קבלה, ועל פי 900, כל מה שאנחנו רואים על המפה בכחול, אסור לנו לגור שם בעצם. אסור לנו לגור שם. בנוסף לכך גם כן ההתנחלויות, זה בתיאור אחר. בעצם רוב המרחב, אנחנו מודרים בעצם מרוב המוחלט של המרחב. 904 יישובים, אתם יכולים לדמיין לעצמכם, אני לא יכול, אני אסור לי להגיד אפרטהייד, המילה אפילו, אסור לי להגיד כי אני מרצה בטכניון, ואורי נפתחל אמר קריפינג אפרטהייד, זה לא קריפינג כבר, זה משהו אחר, זה משהו מעבר לאפרטהייד לדעתי, שאנחנו צריכים לחפש לו את השם הנכון, אבל הוא לא אפרטהייד בעצם, כי יש ערים מעורבות גם כן, כי אני גם גר בקומה עשירית בחיפה, עם 38 משפחות יהודיות. גם בקשר להתנחלויות, מצאנו, אם אני אקח דקה אחת וזהו, בקשר להתנחלויות מצאתי תוכנית שבדקנו אותה משנת 78, תוכנית שהוכנה על ידי הסוכנות היהודית ומשרד החקלאות. מצאנו בעצם תוכנית מ-78, התוכנית, אני כל הזמן חשבתי שההתנחלויות הן ספורדיק כזה, כאלה שמקימים אותם ללא תכנון מוקדם, הולכים לגבעות, מקימים, מתברר שיש תוכנית. יש תוכנית סדורה, מסודרת, אדירה, יש לה תכנים, איך לשלוט באזור ירושלים, בגב ההר, וכל מיני מילים של ארנון סופר, שאני לא בקיא בהם באמת, אבל זה המרחב, זה מה שמייצר המרחב. וזה המרחב של הגדה המערבית. בכחול זה יישובים מתנחלויות יהודיות, באדום זה שטחי built environment של הפלסטינים. מי יכול להפריד את השטחים האלה באמת? מי יכול לעשות את ההפרדה? כלומר, מי יכול להפריד באמת, לקחת את כל המתנחלים, משהו מדובר במאות אלפים, עם ירושלים המזרחית, מדובר במאות אלפים, זה בלתי, בלתי, בלתי נתפס. אבל זה מרחב דו-לאומי כבר. כלומר, זה ה-end of Palestinian geographies, באמת, כי פה 93% בתוך ישראל שטחים בידי המדינה, בגדה המערבית רוב בידי המתנחלים והמדינה ושטחי C. ובעצם כשאנחנו מסתכלים, ואני מסיים, מסתכלים על כל המפה, מה שאנחנו רואים בעצם, רואים נכון שיש הפרדה על בסיס גזע בישראל בין היישובים, אבל רואים את הדמוגרפיות ואת הגיאוגרפיות שזורות אחת בשנייה. והטיעון שלי, כלומר, ההשללה הזאת שישראל יצרה מרחבים שבעצם אי אפשר, היא רצתה מדינה יהודית, זה בלתי אפשרי מבחינת, אלא אם היא תייצר לעצמה את המנגנון המשפטי, דמוי של אפרטהייד או משהו, זה לא, אפילו אפרטהייד לא יעזור כאן, וצריך להיות משהו מתקדם הרבה יותר לדעתי, על מנת, על מנת להשתלט על, על המרחבים האלה. בשיח הפלסטיני בחמש שנים האחרונות, שש שנים, כתוצאה גם מהיוש, אנחנו התחלנו לשמוע שאנשים אומרים, אוקיי, שיקימו התנחלויות, שיעשו את זה בסופו של דבר, תקום מדינה דו-לאומית, לא יעזור לישראל מדינה דו-לאומית. אבל אני לא רואה שישראל מוותרת ומקימה מדינה דו-לאומית, בו זמנית אני לא רואה שהיא מוותרת על השטחים האלה, ולכן ההשללה הזאת שהיא מייצרת בעצמה, היא, לדעתי היא תוצר של, רק של פיצוץ ואפשרויות של שלום, שבלתי נתפסות בלי, אולי בלי הקמה, הקמת מדינה דו-לאומית בהסכמה. אני נצמדתי בהרצאה שלי לרעיון המרכזי שהוצג לכנס הזה, וזה סימטריה ואסימטריה. ואני, האמת, התלבטתי עם העניין הזה של סימטריה ואסימטריה, בהקשרים של האוכלוסייה הערבית הפלסטינית בישראל, ובמיוחד בזכויות הדיור והקרקע והשיכון שלה, ששימשתי חבר כנסת, ובמיוחד כשדובר, כשהובא לכנסת חוק ועדות קבלה. הוזכר כאן העניין שאזרח ערבי רגיל, מצוי, נמנע ממנו לגור בהרבה מקומות בארץ, בהרבה יישובים. סגרגציה, אם אנחנו נוציא את האזרחים הערבים שגרים בערים המעורבות, שהם 10% בערך מהאוכלוסייה הערבית בסך הכל, כל האוכלוסייה הערבית בעצם היא בסגרגציה מוחלטת. ערבים, יישובים ערבים בודדים, נפרדים,
ויישובים יהודים נפרדים, מלבד מה שאמרתי, הערים המעורבות, למרות ששם גם יש סגרגציה כמעט מוחלטת, ואם יש חדירה, אז יש דיספלייסמנט. כשערבים נכנסים לאיזה בית דירות או לשכונה, יהודים מתחילים לצאת משם. אבל בחזרה להתלבטות הזו של סימטריה ואסימטריה, כשהובא החוק של ועדות קבלה, המטרה שלו הייתה מאוד ברורה. המטרה שלו הייתה להקשות, אם לא למנוע מאזרחים ערבים, להיכנס לגור ביישובים יהודיים, במיוחד כשמדובר ביישובים קטנים, מה שנקרא יישובים קהילתיים. וכמובן, אנחנו הבנו בדיוק, כל אחד מבין, כל אחד, אבל כל אחד מבין בדיוק מה הכוונה האמיתית של החוק הזה. לא מספיק ולא משכנע שמישהו אומר וטוען, אבל אין שם דיבור על ערבים במיוחד, כן? לא מזכירים שם ערבים, שזה נכון. אני אגע בזה עכשיו. אבל הכוונה מובנת, המטרה של החוק הזה מובנת לכל אחד. אז המטרה היא למנוע מערבים להיכנס ליישובים קהילתיים, ובעצם זה יוצר הגבלות לגבי החופש והזכות לבחור מקום מגורים. אני מזכיר את הבעייתיות של יישובים קהילתיים. אלו יישובים שהוקמו על אדמות שהופקעו או צורפו ליישובים יהודיים כאשר הם במקור היו שייכים ליישובים ערבים, אם מדובר באדמות מדינה שהיו מנת חלקם או היו בתחום הכפר של יישובים ערביים, אז על האדמות האלו הקימו יישובים יהודיים, וגם מדרגה אחת מעל זה רצו למנוע מערבים שהם בעלי הקרקעות לגור באותם יישובים. זאת אומרת, זה נדבך על נדבך על נדבך של אפליה. עכשיו, כשאנחנו התנגדנו כמובן שחייבת להיות זכות בסיסית של אדם לבחור את מקום מגוריו, אז הועלתה בעצם הטענה, האם מותר לאזרח יהודי לגור באום אל-פחם? שאלה מאוד לגיטימית. וכאן בא הרעיון של סימטריה ואסימטריה. כלומר, על מנת לשמור או לכבד את המושג של סימטריה, שתכף אני גם קצת נתח אותו פילוסופית, על מנת לשמור, כאילו שסימטריה זה מה שצריך, שזה האידיאל, צריך גם באותה נשימה להגיד, כן, אזרחים יהודים, מותר להם לבוא ולגור באום אל-פחם. למעשה, אף אחד לא אוסר על יהודים לבוא ולגור באום אל-פחם, כמובן, אם לא בוחרים להגיע. ואם מישהו בוחר לבוא לבקר באום אל-פחם, בדרך כלל זה כפרובוקציה, כי ראו את המקרים של מרזל ובן ארי והחבורה הזו שבאה להתגרות באנשי אום אל-פחם ולא לגור באום אל-פחם או להתיידד עם אנשי אום אל-פחם. כמובן אני לא מזכיר קבוצות גם מהציבור היהודי שלהפך מעוניינות ובאות לאום אל-פחם על מנת להכיר את האוכלוסייה שם וגם ליישובים אחרים. אז הועלתה השאלה הזו, איפה הסימטריה כאן? למה אתם דורשים שערבים יהיה אפשר עבורם לגור ביישובים קהילתיים, ומצד שני אתם לא אומרים כן מותר, אהלן וסהלן, שיבואו לגור באום אל-פחם, למרות שאני אומר את זה, אם הם רוצים לבוא לגור באום אל-פחם, בסדר גמור, בעיקרון אין בעיה. השאלה שנשאלת, האם סימטריה ואסימטריה הם, או האם סימטריה היא תנאי הכרחי ביחסי רוב ומיעוט בנושאי דיור? ואני אומר שלא. אני אומר שאי אפשר לשפוט את הדילמה הזו בכך שאומרים חייבת להיות במקרה הזה סימטריה. אני טוען שבדיור ושביחסי רוב ומיעוט לא חייבת להיות סימטריה תמיד. בכל המדובר בייחוד של המיעוט, שבעצם בגלל הייחוד הזה, ושצריך להתחשב בייחוד הזה,
עבור המיעוט הזה, מישהו מהרוב בא ואומר, אני רוצה אותו דבר. היו מקרים שהייתה העדפה מסוימת לחלוקת מגרשים לבדואים ערבים בנגב, שאזרח יהודי אמר, למה אתם שפטורה ממכרז או עם איזה סובסידיה מסוימת, אז אזרח יהודי אמר, למה אני לא מקבל אותו דבר כמו האזרח ההוא? כמובן שהטענה שלי מבוססת על כך שבן קבוצת הרוב, בן או בת קבוצת הרוב, אין לו את האילוצים ואין לו את הדילמות, והוא לא סובל מהאפליה שבן או בת קבוצת המיעוט סובלים מהם, ולכן אי אפשר לכפות במקרה הזה ולחשוב שזה זה בעצם תכלית הצדק, שיהיה שוויון ושתהיה אסימטריה בעניין הזה. אני חושב שלקבוצת המיעוט שסובלת ומשלמת את המחיר של היותה מיעוט כמעט כל יום וכמעט בכל תחום של החיים, יש תחומים מסוימים שלא יכול להיות שהמיעוט שנהנה מהשלטון, שנהנה מהיות הרוב, שהוא נהנה מכך שהתרבות שלו היא התרבות שהוא פוגש לרוב ברחוב ובכל מקום, שהוא דווקא יהיה דווקני ויגיד אני רוצה אותו דבר. למרות שאני אומר שאני לא מדבר על האפשרות שזה צריך להכניס לספר החוקים. במובן זה אני לא רוצה למנוע מיהודי לגור באום אל-פחם, כמו שאני באותה מידה לא רוצה למנוע מערבי לגור ביישוב יהודי. כמובן שהעניין הזה בהקשר של יישובים קהילתיים פותח הרבה נושאים, אני אזכיר רק חלק מהם, לגבי סימטריה ואסימטריה ביחסי יהודים וערבים, בכל הקשור לדיור, פתרונות דיור, קרקעות וכולו וכולו. קחו למשל את העניין של אספקת פתרונות מגורים. עבור אזרח ערבי, ברירת המחדל בפתרון צורך הדיור שלו, זה שהוא חי ביישוב שלו. אני לא אגזים אם אני אגיד 95% בגלל היעדר הגירה פנימית, 95% מהערבים נשארים איפה שהם נולדים וחיים שם וממשיכים את חייהם שם. כשאתה סוגר את האפשרות של יישובים קהילתיים שזה מסביבך במרחב, והמעבר לעיר הוא לא כל כך קל מבחינה חברתית וכלכלית לבין כפר, אז בעצם אתה סוגר הרבה אפשרויות בפני האזרח הערבי למצוא פתרונות דיור מתאימים, ואז עולה האפשרות של הקמת יישובים חדשים. זאת אומרת, תסתכלו על סימטריה בהקמת יישובים חדשים בישראל. מאז קום המדינה, מאז שנת 1948, הוקמו יותר או בערך 1,000 יישובים יהודים חדשים. לא הייתה הקמה של אפילו יישוב אחד. אומרים בנגב הכירו ביישובים, הכירו בקבוצות של אוכלוסייה שהיו. הקמת יישוב זה מוביליזציה של משאבים, זה שאתה מפתח תשתיות במקום ומכשיר את הקרקע ומביא או פותח אפשרות של אוכלוסייה לעבור. לא שאתה בא לקמאני שקיימת מלפני 48 מלפני מאות שנים ואתה אומר זה יישוב. זה לא הקמת יישוב, זה הכרה בעובדות קיימות, כמו שהכירו בראש פינה ובמגדל שהוקמו לפני 48 ונתנו להם מעמד של יישוב, אז שכחו מהיישובים הערביים, אחר כך התחילו ככה לטפטף ולהכיר פה ולהכיר שם אחרי סבל גדול. אז העניין של הקמת יישובים ערביים זה עניין שזועק לשמיים. אם אתה משווה אותו, אם אתה רוצה להשיג את הסימטריה בעצם, שהיא בעצם משתמעת מהשאלה האם מותר ליהודי לגור באום אל-פחם, אז למה לא מול 1,000 יישובים יהודים שהוקמו, למה לא מקימים יישוב ערבי אחד? כמובן ש
אנחנו העלינו את הטענה הזו, כמובן כל העוסקים בעניין הזה העלו את הטענה הזו, ופתאום מצאו איזו המצאה, ואמרו, אני טענתי שכלפי שר הפנים בזמנו, שטרית, שאמר, אני רוצה להקים יישוב ערבי, אמרתי לו, אתה תקים אותו בירח, כי אני בטוח שהוא לא יקים יישוב ערבי, אבל מצאו איזו המצאה, ובכך שהם מכריזים עכשיו שרוצים להקים עיר ערבית ליד היישוב ג'דיידה מכר. בטח אתם שומעים על זה, מדי פעם זה, מזכירים את זה בכלי התקשורת. שזה בעצם הצעה לא רצינית. היא יותר ניסיון לברוח מהאחריות וסתם להציב פיקציה. מדובר בתוכנית שמכינים כרגע, דרך אגב, רוצים להקים עיר ערבית, לא שהמדינה מספקת את המשאבים, לפחות את הקרקע, כן? לפחות את הקרקע, אלא על קרקע שהופקעה מאזרחים ערבים, מאותם יישובים סמוכים, ג'דיידה ומכר, ואותם אזרחים עדיין נמצאים בהליכים משפטיים בבית משפט גבוה לצדק על הקרקע שלהם. הפקיעו אותה, את הקרקע ב-76, שהיא דרושה באופן מהיר, באופן מיידי לצורכי ציבור ב-76, ועד עצם היום הזה, 40 שנה כמעט, לא עשו כלום עם הקרקע הזו. מה שעשו זה אמרו שאנחנו רוצים את זה לבית קברות ואחר כך להעביר את תושבי עכו הערבים ועוד פעם להקים מוסדות ציבור ושיחקו עם המטרות האלו, אבל לא עשו שום דבר רציני ואמיתי שם. ועכשיו רק בשביל לצאת ידי חובה אומרים אנחנו רוצים להקים עיר ערבית שם. כמובן אמרתי זו מטרה לא אמיתית, היא לא תתממש, היא לא תתבצע בשום פנים ואופן. אני גם למרות שאין שום מאפיין פיזיקלי, פיזי, תכנוני שמצדיק את היוזמה הזו, אבל היא לא תקום. עכשיו חשוב לי להזכיר כאן את העניין של סימטריה ואסימטריה בעניין ההתייחסות לבנייה לא מוסדרת. אתם שומעים בתקופה האחרונה, נתחיל מהסוף, הייתה הפגנה בכיכר רבין של האוכלוסייה הערבית הפלסטינית נגד הריסת בתים. בתקופה האחרונה שר הפנים ארדן רצה להעלות את המחיר שלו בעיני ראש הממשלה, אז מצא תחום. הרי התחום בשביל לפרוץ מחסומים בישראל זה להיות אנטי ערבי כמה שאפשר, כמו ההערות של נתניהו ראש הממשלה ביום הבחירות. תראה שאתה יותר אנטי ערבי אז תקבל יותר תמיכה. אז ארדן שר הפנים חשב שהנה הוא מצא את הפטנט, הפטנט זה להרוס לערבים ואז זה יעלה את המחיר שלו ויקבע או ישפר את הסיכויים שלו לקבל תיק יותר טוב בממשלה הבאה. אז הוא עשה קרק דאון, הוא ירד על הבנייה הלא מוסדרת ביישובים הערביים, ויש עכשיו גל של הריסות. עכשיו, אנשים חושבים שבנייה לא מוסדרת יש רק אצל הערבים. הערבים פרעים, בונים בצורה לא מוסדרת. והאמת היא, שתסתכלו במושבים. אני אומר לכם באחריות, וכמי שישב במועצה הארצית לתכנון ובנייה ודן בתוכניות, כן? של יישובים. רוב הבנייה, אבל רוב הבנייה, פה לא רחוק, במושבים מסביב לתל אביב, היא בנייה לא מוסדרת, היא בנייה לא חוקית, היא בלי היתרי בנייה. זה בהסכמה ככה של מזכיר הקיבוץ או מזכיר המושב או איזה ועדה אלטרואיסטית כזו, ועדה אד-הוק כזו. אבל במובן האמיתי של החוק היא לא חוקית. וקחו את חוות הבודדים בנגב, גם היה חוק במיוחד על הדבר הזה בכנסת, על מנת להלבין את כל מה שנעשה שם. אתם יודעים שם? אנשים לקחו מהמדינה 5 דונם בשביל להקים יעני חוות בודדים, ללמד את הבדואים איך מייצרים גבינה מחלב עזים, כן, הם רוצים ללמד אותם ולעשות ביזנס מזה.
אז מי שילקח 5 דונם, אתם יודעים עם מה הוא גמר? עם 5,000 דונם, כן? ובא היועץ המשפטי לממשלה, הנציג שלו, ומהגן על החוק, על חוקיות ועל חוקתיות חוק כזה, שזה בעצם אנשים שהלכו שם לבצע איזושהי מטרה שהיא ברמה של מדינה, והיא בעצם לבסס ולפתוח ולהפריח את השממה בנגב, לכן צריך לאפשר, כן? כשמדובר בבית של אזרח ערבי על אדמה שלו, שהוא קצת רחוק מהקו הכחול מה שנקרא, כן? אז אותו צריך להעניש וצריך להרוס לו, וזה היום ונורא. וכאן אולי אני אסיים בכך ש... ויש כמובן, תסתכלו עוד, יש הרבה דוגמאות כאלו של סימטריה ואסימטריה. אני רק רוצה להגיד לכם שהמצב דומה לבן אדם, בן אדם, לגוף של בן אדם. כשאתה מסתכל על בן אדם מבחוץ, אז הוא סימטרי לחלוטין, כן? תסתכל, מבט פנים, מבט אחור על בן אדם, הוא סימטרי לחלוטין. עכשיו, אם אתה חודר קצת פנימה, שם הסימטריה לפעמים מתקיימת, לפעמים לא מתקיימת. שתי ריאות, אבל לב אחד, כן? מה החוכמה? יש לזה כמובן הסברים פילוסופיים ופיזיקליים גם אמיתיים. ככה בישראל, מבחוץ, אם נוציא החוצה את חוק השבות, החוקים כאילו הם חוקים סימטריים. כולו אותו דבר, אבל תחדור קצת פנימה, אתה תמצא עולם ומלואו באסימטריה שהיא מכוונת ושהיא בעצם באה להעניש, לא להיטיב ולהפלות נגד האזרחים הערבים. דוקטור חנה התחיל לדבר על נושא של הריסות בתים. באמת קיימת היום ועדה לטיפול בענייני הריסות הבתים או בנייה בלתי חוקית, שכמובן רוב המאמץ זה יהיה בתוך היישובים הערביים. בנוסף, עוד ועדה מוקמת, ועדת שרים, לטיפול בנושא הדיור בחברה הערבית. המון ועדות, המון החלטות, והשאלה הנשאלת, החלטות שמתקבלות על רקע המצב הקיים, איך הן מטפלות בכל המנגנון של עבר, של אפליה, של הדרה, של הפרדה בין יישובים ערביים ויהודים. ואני מקשרת את זה להרצאה של פרופסור לזלי, אז לגבי מה שקורה בדרום אפריקה, כאשר יש הסכם מסוים וההסכם הזה סירב באיזשהו אופן, כן, להסתכל על העבר, הוא לא עשה חלוקה של המשאבים, אלא הוא ניסה לעצור באיזשהו מצב, באיזשהו נקודה. ופה זה, הוא סחב את כל זה, הוא סחב את זה קדימה. והשאלה פה, כאשר אנחנו מדברים על החלטות חדשות שמתקבלות או מטפלות בערבים, איך זה נופל על כל המדיניות הקיימת? והטענה הבסיסית שלי היא שכן צריך להסתכל על מערכת שלמה, מערכת של מקרקעין, מערכת של קבלת החלטות היסטוריות, שעד עכשיו הן קיימות. כי הקשר הזה בין צדק הלכי לבין כל תיאוריות הצדק, צדק הלכי, צדק חלוקתי, לבין טרנזישן, כל זה צריך להיעשות בהחלטות שהן יותר רחבות ולוקחות את כל המציאות הקיימת. במצגת שלי אני כן אתייחס למצבה, אני אמחיש את התיאוריות או כל הנתונים לגבי מה זה, מה המצב של האוכלוסייה הערבית ולמה אנחנו במצב הזה בכלל היום. טוב, כמה נתונים שהם נתוני בסיס. 85% מהאוכלוסייה הערבית גרה לבד בתוך יישובים ערביים. זה בעצם כל ההפרדה. ההפרדה היא כן מתבטאת במרחבי הקיום שלנו, בתוך היישובים, יישובי המגורים שלנו. מדיניות המקרקעין, אם אני מסתכלת על עבר, מציאות ועתיד, ואיך הממשלות ואיך ההחלטות של עיצוב המרחב התייחסו לנושא של קיומם של יישובים ערביים ושל בעלות פרטית על הקרקע, אז אפשר להגיד שיש מגמות מסוימות וזה ברוחבי, אפשר להתעמק בכל אחד ואחד מהם. כמובן הפקעת האדמות מ-48, שזה משהו שהמשיך עד שנות ה-70, גזילת קרקעות הכפר ההיסטוריות, קרקעות שהן קיימות, קרקעות שהן שייכות ליישובים, הם נגזלו, ויש מושגים חדשים שזה תחומי שיפוט שהם
בכללי כשליש ממה שהיה קודם, וזה משתנה בין יישוב ויישוב. הקמה של מאות היישובים, אני תכף אדגים רק חלק קטן, אבל כמובן זה מאות היישובים, ובמקביל, כמו שהוזכר פה, אין הקמה של יישובים ערביים, יצירת מרחבים מופרדים והשליטה בקרקע. וכמובן בא העידן האחרון, שזה השימוש בכלים הטכנוניים. כל זה השפיע. כל זה, זה משהו, זה חלקים, זה החלטות שהתקבלו, זה נובע מההחלטות של ועדות התכנון, תוכניות מתאר ארציות, החלטות של ועדות ממשלתיות, זה הכל היום יש, הוא סוחב את ההשפעה שלו על היישובים הערביים, ואם בכלל מדברים היום על מצוקת דיור, זה עוד ויותר, עוד ועוד יותר קשור. זה דוגמה ליישובים, הקמת היישובים הקהילתיים, ובאמת בסוף אנחנו מגיעים כ-1,000 יישובים נבנו, ורובם, יותר ממחצית היישובים האלה, הם יישובים עם ועדות קבלה. ועדות קבלה שהם לא מקבלים אותי כערבייה, זה אחד, וכמובן יש הדורות אחרות, אבל יותר ממחצית היישובים האלה אנחנו לא יכולים לגור בהם, והחלק האחר הם לא מקבלים אותנו כאוכלוסייה ערבית. וזה המצב. האוכלוסייה הערבית, שהיא כמעט 17% מהאוכלוסייה של המדינה, היא גרה בתוך מה שנקרא הירוק הזה. אפשר לראות את זה, גם לנתח את זה גיאוגרפית. זה לא עניין רק של כמות. כמובן שהקרקע היא סימבול, היא משאב, היא כל הדברים, אבל לא עניין רק של כמות, זה עניין של הפרדה טריטוריאלית וריכוז האוכלוסייה הערבית רק באזורים מסוימים, וזה מה שניתן לראות מתוך המפות האלה, שהן גם מתבטאות בכמויות הקיימות. תחומי השיפוט, כל העניין של החלוקה של המשאב העיקרי שזה הקרקע, זה בעצם הבסיס היום לכל מערכת קבלת ההחלטות הטכנוניות. אם רוצים היום ליזום תוכנית מתאר בכל יישוב, הבסיס לתוכנית המתאר, הבסיס העיקרי לתוכנית מתאר, זה בעצם תחומי השיפוט. אז מה נעשה פה? יש לנו תהליכים, יש לנו תיאוריות תכנון חדשות של תוכנית, תכנון משתף, קומיוניקטיב, פלנינג, כל מה שקשור לזה שמנסים ליישם, שיתוף הציבור או השתתפות הציבור, זה לא משנה. הרקע זה אי צדק חלוקתי, והשאלה איך לוקחים מזה הלאה. וכמובן לקרקע, אם אנחנו מדברים, זה לא רק טריטוריה, זה השפעה על כל הנושא של הכלכלה של היישובים הערביים, ולכן גם המצב הסוציו-כלכלי של היישובים הערביים אנחנו יכולים לראות במדדים הוא מאוד מאוד נמוך. כלל היישובים הערביים נמצאים באשכולות מאוד נמוכים, וזה חלק מהביטוי של הטריטוריה וחוסר המשאבים הקיימים בתוך תחומי השיפוט הקיימים, הקיימים היום. תחום שיפוט זה שטח פיתוח, ובניתוח אנחנו יכולים לראות זה בערבית, האזור שנשאר לבינוי זה 43%, כאשר הרוב זה בעצם שימוש בכל הכלים הטכנוניים, תמאות ארציות, תמא 22, תמא 8, כל התמאות שהם מקצים או מנחים, מנחיתים אזורים שמורים, הם בעצם משתלטים על מחצית התחום או מחצית הטריטוריה שנשארה בתוך היישובים הערביים. וחוץ מזה משאבי קרקע, הם מדברים על אזורי תעסוקה, החלוקה היא מאוד ברורה, הפער הזה בהקצאה לנפש בין תושב ערבי לבין תושב יהודי, אפשר לראות במציאות איך זה עובד. ועל רקע כל זה עובד מנגנון של קבלת ההחלטות. זה בעצם שטחי השיפוט עם הקצאת שטחי התעסוקה. ויש משהו חדש שנובע בימים האלה או בתקופה האחרונה, שזה בעצם לשתף אוכלוסייה יהודית וערבית, רשויות מקומיות ערביות ויהודיות בכל מיני אזורי תעסוקה אזוריים. וזה בעצם אחד הכלים, כן, לעשות איזשהו צדק, כן, לתת או בעצם לפצות את הרשות המקומית החלשה, בעצם זה אין לי קרקע, אז לפחות היא מקבלת חלק מהתימוך או התימוך הכלכלי שהיא משתתפת באזור תעשייה מרחבי, בכל מה שאנחנו עוקבים, ואנחנו עוקבים בהרבה מקרים וועדות שמוכרזות, היישובים הערב בתוך המרכז הערבי תכנון אלטרנטיבי כמובן, אנחנו עוקבים ואנחנו גם מגישים בשם היישובים הערביים בקשות כן לכלול יישובים ערביים, כי הם נמצאים בחוץ. אז זה מחוץ לקרקע ומחוץ לכלכלה, זה איפה שנמצאים היישובים הערביים. היום, כמו שאמרתי, יש תוכניות מתאר שיוזמים. תוכנית מתאר היא כלי מאוד חשוב, ולכן גם הייתה התייחסות של ועדת אור, שהיא קישרה בעצם אחרי מאורעות 2000, זו
תמונה של מאורעות 2000 במה שקרה בתוך היישובים הערביים, ונהרגו 13 אזרחים ערביים, והיא קשרה, הדוח של ועדת אורור הוא קשר, קשר בין המצוקה הקיימת של האוכלוסייה הערבית לבין מה שקיים, או בין הזעם, בין כל ההפגנות שהיו. והקשר היה בשני אלמנטים בסיסיים. האלמנט הראשון זה היה תחומי שיפוט, כאשר הוא ציין שמה שהיה כתחום רשות מקומית או תחום יישוב, בסכנין שטח אדמות הכפר, שזה האדמות ההיסטוריות, בתקופת המנדט ועד סוף שנות ה-70 היה 70,000, תחום השיפוט הוא כן קיצץ לשליש, איך קוראים לזה? 9,000 כ-10,000 דונם, ואחר כך בא תוכניות המתאר שהגבילו עוד כמחצית ושתלטו על מחצית מתחום השיפוט. אז זה בעצם קיצוץ המרחב, וכל הזמן יש את הטבעות האלה שכן מגדירות עוד ועוד מתחמים יותר, יותר מצומצמים עבור האוכלוסייה הערבית. ההתייחסות לתוכניות המתאר, ועצם זה שהן לא מתקדמות תוכניות מתאר בתוך היישובים הערבים, זה משהו שאנחנו היום שומעים הרבה בתקשורת. אין תוכניות מתאר, זה בעצם הסיבה הראשית לזה שיש הריסות בתים. וכן, בשנות 2000 אחרי ועדת אור הייתה יוזמה של משרד הפנים לערוך או להכין תוכניות מתאר עבור היישובים הערביים. עד היום יש לי 64 יישובים מתוך 137, זה 75 רשויות, 64 יישובים יש להם תוכניות מתאר, אבל 38 מהם, שזה יותר ממחציתם, הם לא נותנים היתרי בנייה. ופה אנחנו רואים שיש, זה הפער שנוצר, וזה המצוקה האמיתית שבה האוכלוסייה הערבית נמצאת. כאשר יש החלטות חדשות שהן לא באו לגשר על המצוקה הקיימת, הן לא באו לגשר ולטפל בכל ההחלטות המפלות שהתקיימו במכוון עבור האוכלוסייה הערבית, ואז נוצר המצב הזה של לקונה תכנונית. ויש לנו בנייה ללא היתר, כי התוכניות לא מטפלות בהם. יש לנו בנייה ללא היתר שהיא מתרבה עם הזמן, כי גם אין מענה לצרכים חדשים. יש לנו מצוקת דיור שמתבטאת בזה שזוג צעיר היום באוכלוסייה הערבית, ביישובים הערביים, הוא נמצא, ממשיך לחיות בתוך היישוב הערבי מתוך ברירת מחדל, כי אין לו את המרחב הזה, כי אין לו, יש ועדות קבלה ויש כל כך המון חסמים לצאת מתוך היישוב הערבי, אז מתוך ברירת מחדל הוא ממשיך לגור, אבל גם בתוך היישוב הערבי, בגלל אילוצים כלכליים ואילוצי קרקע, הוא לא יכול למצוא את המקום שלו. אז זה השאלות המהותיות שאני גם מנסה לחקור בתוך התזה או בתוך הדוקטורט, שזה בעצם כל התהליכים החדשים שמתבצעות בתוך היישובים הערביים, אם זה תהליכי הכנות של תוכניות מתאר, אני חושבת שחלק הם כן, חלקכם כן מעורבים בתוכניות כאלה, שמבצעים גם תהליכי שיתוף הציבור, איך ההתמודדות הזו של מערכת קבלת ההחלטות חדשה עם כל המנגנון שהפלה ועדיין מפלה את האוכלוסייה הערבית. כדי לתקן את עוולות העבר, אי אפשר ליצור טעויות תכנוניות חדשות, שאני חושב שכולנו כבר למדנו שאלה טעויות קשות. טעות קשה הייתה, והיום עדיין ממשיכים את זה לדעבוני, להקים בכלל יישובים חדשים במדינת ישראל. לא צריך להקים יישובים חדשים במדינת ישראל. כל מדיניות פיזור האוכלוסייה הייתה למעשה, נאמר על ידי פרופסור ג'בארין, היא פגעה בסופו של דבר בכל מדיניות התכנון במדינת ישראל. מה שצריך לעשות, ותמ"א 35, תוכנית מתאר ארצית 35 מדברת על זה, זה לעבות את היישובים הקיימים, להוסיף שטחי בנייה ליישובים הקיימים, אבל לא להקים יישובים חדשים, זה פגיעה בשטחים הפתוחים. הקמת יישוב, צריך גם תשתיות. אוי ואבוי אם יקימו יישוב בלי שיהיה לו תשתיות נכונות. אני לא רוצה לפתח את הנושא הזה, אבל המסר צריך להיות למעשה להגדיל את שטחי הבנייה של היישובים הערביים, לא בגלל שלא הוקמו, אלא משום שהם קטנים מדי, ולאפשר פריחה של היישובים הקיימים על כל המשמעויות, עם התשתיות הפגועות שלהם וכו' וכו'. אז זה מסר אחד. המסר השני, נאמר פה על ידי דוקטור סואד, שוועדות הקבלה נועדו להדיר תושבים ערביים. זאת לא הייתה המטרה. אני פשוט הכרתי את הנושא הזה מיישוב קלטי שהייתי חבר בו בשנות ה-80. אולי אתה יכול להציג את עצמך, אדוני. שמי? אדם יתה, כן. שמי דוד מהלאל. סליחה? דוד מהלאל שמי. ו... אני פרופסור בטכניון. אוקיי, תודה. אבל פשוט לא היה צריך את ועדות הקבלה כדי להדיר אוכלוסייה ערבית.
כמו שאמרתי, אני הייתי חבר ביישוב קהילתי, תקנון היישוב, שהיה תקנון סטנדרטי, מדבר על שנות ה-80, אמר במפורש, ערבים לא יכולים להיכנס לגור פה. עכשיו, למה כן שימשו ועדות הקבלה? להדיר אוכלוסיות יהודיות מסוימות. אז בוא לא נמעיט מה הנזק הגדול של ועדות הקבלה, בזה שנגיד שהם נועדו להדיר את הערבים, הם נועדו להדיר אוכלוסיות יהודיות מסוימות. לדאבוני, זה נשאר עדיין, ההדרה הזאת המרחבית נשארה עדיין. לדוגמה, מקימים ערים חדשות לאוכלוסייה חרדית. יש לנו את אלעד, ויש לנו את עמנואל, ויש לנו את ביתר אלית, ויש עוד כמה. מראש בונים או שכונות או יישובים שלמים רק לאוכלוסייה חרדית, וזה גם כן צורה של ההדרה שאין לה מקום, במקום שקיים שוויון בהקצאת המרחב הציבורי. רציתי לדעת אם יש לכם כבר איזה שהם תובנות או ביקורת או מסקנות דווקא חיוביות בקשר לגל האחרון של התכנון המתארי. כאילו מה קורה שם בתהליכי שיתוף הציבור, וכי זה נאמר ככה בסוף וזה לא הוזכר. וגם עיניי, את הזכרת שיש 64 תוכניות מתאר חדשות, כמה חסרות בעצם כדי להשלים את הצרכים? שלום, שאלתי לדוקטור חנה סואד. מתוך הניסיון שלך, ואתה לבית ועדות תכנוניות, מתי מדינת ישראל תתחיל במדיניות של יצירת הגטאות אצל הערבים, הערכה שלך העתידית? אני אמרתי בדבריי ש יש ניסיון כאילו להחליק את העניין של הכוונה האמיתית לחוק ועדות קבלה, ואני כמובן לא הופתעתי מכך שאני קיבלתי את ההוכחה מיד. אני חושב שכל אחד יחשוב בעצמו, ידע שהכוונה היא של החוק הזה היא להדיר ערבים. עכשיו, למה הצטרכו החוק הזה? זו שאלה טובה, אבל היא שאלה משפטית. כי כשראו שהחקיקה הקיימת היא כבר לא מהווה הגנה מספקת להדרת ערבים, אז אמרו עכשיו צריך חוק. אנחנו שמענו את הדברים האלו במפורש, אני לא מפרשן אף אחד. אבל ההגנה שהערבים הגיעו למצב שבגץ יש להם את עדאלה ויש להם את מוסאוא ויש להם את המרכז הערבי לתכנון אלטרנטיבי ומפציצים עתירות ומערבים את הקהילה הבינלאומית, עכשיו צריך חוק, ולכן חוקקו את החוק הזה. עכשיו, העניין של סביבה, אני האמת, זה אחד הדברים שאני רציתי לדבר עליו, גם בקשר לסימטריה ואסימטריה. כשמקימים מאות יישובים יהודיים תוך הפרה בוטה של הסביבה, אז זה ארץ זבת חלב ודבש. בסדר גמור, צריך ליישב את הארץ. יש בעיה דמוגרפית, הגליל בורח לנו מבין הידיים, הערבים משתלטים על האדמות, שגומרים, אומרים, זה טעות, צריך לשמור עכשיו על הסביבה. אני אומר לכם, תראו, אם זה לא 100% מוכח, זו הפרספשן, זה התפיסה של האזרח הערבי ושל האזרחים היהודים שרוצים להיות ישרים וכנים עם עצמם. שבעצם, בסופו של דבר, אתה עושה מה שאתה רוצה ואחר כך אומר, לא, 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 זה היה טעות. ובטעות לא מצדיקים עוד טעות. אני לא רוצה לדבר הרבה, רק לפני שבועיים פסק בגץ בעניין חוק נכסי נפקדים וירושלים המזרחית. חוק נכסי נפקדים עכשיו מוחל על מזרח ירושלים. תראו איזה פלא. תראו איזה פלא, חוק כזה שמחשיב אדם שאתה רואה אותו ויושב לפניך ואזרח מדינת ישראל ומצביע בכנסת ומחשיב אותו כנפקד, ודברים על חוק כבוד האדם וחירותו בישראל. איפה נשמע דבר כזה? בשבילי זו בדיחה. אני אומר לכם, אני עם חושים ככה אוניברסליים וזה, זה בשבילי בדיחה, להחשיב אדם אזרח ערבי פלסטיני, במיוחד שהוא הצטרף לתחולת החוק ב-67 במלחמה. תראו, עד עכשיו אני אומר לכם, מי שהולך לחאג'
בסעודיה הוא מסכן את עצמו, הוא מסכן את האדמה שלו, כי מי שנמצא באחת המדינות, שבע מדינות, בתקופה מבין 29 לנובמבר 1947 עד סיום מצב החירום, שזה עוד לא הסתיים, הוא בעצם נחשב לנפקד, והנכס שלו הוא נכס נפקד. יעני האפוטרופוס יכול לבוא ולקחת אותו ולהגיד זה, או מי שביקר בסוריה עם עזמי בשארה וזה בחגיגה שהייתה, הוא מסכן את הרכוש שלו, כן? אז מה רציתי להגיד? רציתי להגיד שבחוק הזה, בפסיקה של הבג"ץ, היה מישהו קרקע, נכס נפקד, שיהודים קנו אותו, והעתירה הייתה של אזרחים ערבים, שהאדמות שלנו הם לא נכס נפקד. אז מה הפסיקה המהוללת של בית המשפט העליון, שלצערי הרב אנחנו מהגנים עליו, כאילו מעוז של הזכויות, אומר, היהודים שקנו זה בסדר, כן? זה קרקע שלהם, אדוני. והערבים לא, זה נכס נפקד, האפוטרופוס יכול לקחת את הקרקע שלהם. זו הפסיקה. ואמרו, טעות לא מצדיקה עוד טעות, יהודים קנו, אז קנו. אני מזכיר עוד דוגמה. בנגב, הערבים, הבדואים, מכרו אדמות לתנועה הציונית. האדמות של הבדואים, אם לא, הם אדמות מדינה. המדינה צריכה לשים יד עליהם, אין להם זכויות באדמות שלהם. אבל יהודים שקנו, אם יש להם זכויות. למה? כי הם קנו, הם שילמו כסף. אז תראו איך עוול מצדיק עוול, ומשהו שיוצא מן הכלל, כאילו יוצא מן הכלל ולא מצדיק שום דבר. אין, זה משחק מכור. זה בעצם ניצול ציני של תקדימים משפטיים ושל היגיון בשביל רק להצדיק דבר אחד, לשים יד על הקרקע, להדיר אוכלוסייה ערבית. עכשיו, 70% נווה זה אדמות, זה לא 50%, האמת היא 70% לפי מחקר שנעשה והוצג בזמנו במועצה ארצית לתכנון ובנייה, נדמה לי החברה להגנת הטבע עשתה אותו. אלו אדמות שהם מה שנקרא שטחי אש, או הם נמצאים במעגלי השפעה של בסיסים צבאיים ושל כל מיני מתקנים צבאיים. כלומר, אם יש לך בסיס צבאי, אז כמובן את לא יכולה להתרחק 3 מטר ממנו ולבנות, את צריכה להתרחק אולי 3 וכמה קילומטרים. חישבו את השטחים האלו פלוס שטחי אש ומצאו ש70% משטח מדינת ישראל הם שטחים, הם אילוצים בגלל הצבא. וגיטאות, אני לא יודע, אני לא רוצה להגזים ולהגיד שאם מישהו מבקר בחלק מהשכונות הערביות ביישובים המעורבים, לא בדיוק בחיפה, אבל יותר ברמלה, בתל אביב, במידה מסוימת ביפו, עד כמה שהחדירה שם של הכספים של מנהטן, שעכשיו בעצם דוחפת ודוחפת את האוכלוסייה הערבית לכיוון דרום, אנחנו כמעט בעידן הזה, אנחנו לא רחוקים מהגטאות. אני רק מציין עובדה שהבעיה או שהעניין הוא לא רק מרחבי פיזיקלי במובן ששכונה ערבית, אלא אני חושב שגם האזרח הערבי מתחיל להיות נויסנס, בין סוגריים מטרד. והזכרתי שמשפחה ערבית נכנסת לבית דירות בנצרת עילית, אז תחזור עוד 3-4 שנים אתה תמצא את הכל ערבים שם. אז כך שבעצם צריך, אם אנחנו עוסקים בסימטריה ובאסימטריה, אז צריך להזכיר את העניין הזה. כל פעם ששומעת שיש תוכנית מתאר שתופקד, כאילו שאמורה להיות מופקדת, אז אנחנו מתחילים לחשוש, כי כל הגורמים המקומיים מתחילים להתארגן להתנגד, כולל הרשות המקומית וכולל או המועצה המקומית. אז אני חושבת שיש פה מצב שנוצר בו הכלי הזה של תוכניות מתאר שבהם הן לוקחות עובדות, זה מה שאני ניסיתי להציג פה, שהן לוקחות את העובדה של תחום שיפוט ושל תוכניות ארציות, מחוזיות, מאושרות, הם לוקחים את הכל והם מורידים את כל מה שאלה
הוציאו, ואז יש את הקו המסדיר הזה. וזה בעצם מה שקרה עד היום, זה קווים מסדירים, ובכל זאת, אחרי 7 או 10 שנים שהתושב מחכה, אז הוא עדיין לא יכול להוציא היתרי בנייה. אז עד כמה התהליך הזה צריך להמשיך, אני חושבת שזה צריך להפסיק. זה תהליך שצריך להפסיק, צריך מחשבה, האם כן נכון לקדם את הנושא כמו שהוא מתקדם היום, שבו רשות מקומית, בעלת הבית, מתנגדת לתוכנית של הבית עצמו. אז אני חושבת שיש פה נקודה מאוד חשובה שצריך לעצור, לשים נקודה ולפתוח שיטות חדשות לתכנון בתוך היישובים הערביים, כולל הנושא של שיתוף ציבור שמנסים גם להתעלם מהכל. כאילו בתוך תהליכי שיתוף ציבור שאנחנו נוכחים בהם, הם לא רוצים לדבר על כלום, הם רוצים לדבר... שיתוף מתכננים ערבים, כן. שבעצם אחוז שלהם בניהול התכנון הוא... אפס, כן. כן, אין גיוס, למשל המתכננים שעורכים את כל התכנון ביישובים הערביים, זה היום הולך לפי חברות שהן מנהלות את כל התכנון, אז בעצם נבחרו בשנתיים האחרונות 10 חברות מנהלות, אין אף חברה או אין מתכננים ערבים בתוך זה. אז זה חלק מהשאלות שנשאלות, מה קורה, איך זה גורף, זה תהליך גורף שלא עוצר ולא עושה הערכה לדברים שהם טעויות שאנחנו כבר רואים בשטח.